מקווה שכולם הגיעו. אז טנטורה בידינו, מפתן המעל בסופו של דבר סומן כהצלחה, וכמו שאמרנו, כל הציפיות היו שהדבר הזה יקרין על מה שקורה כאן, קצת צפון מזרחה במשולש הקטן. אני אומר משולש קטן, בואו רגע נסתכל ונבין על מה מדובר. בסדר? עוד פעם, אתם מפוזרים לי פה בשטח די גדול, אני אשתדל, מקסימום מי שרוצה לראות ולא מצליח לראות יוכל להתקרב. אם תעבור ליד הפח, טיפה אחורה, אז אני חושב שיתפוס את רובם. כן, אבל השאלה אם יראו עוד יראו משהו, כי ככל שאני מתרחק, אבל בסדר. אוקיי, זה החוף. רואים בכחול, קו החוף, בסדר? את הים כולם יודעים ומכירים, מערבה. כביש 4 מסומן פה בקו שחור גדול. כביש החוף בעצם שלה, אז אז לא היה כביש 2. כביש החוף היחיד, הדרך לחיפה. איפה כמובן נמצאת מצפון? ואני מסמן פה א' מדרום, אתם רואים פה דרום מערב את הכפר טנטורה, נכון? שבו ביקרנו עכשיו, ומהצד השני של כביש 4 סימנתי פה את שלושת הכפרים האחרונים המשולש הקטן. הצפוני שבהם, ג'אבה, ומי שמכיר היום נמצא קצת צפונית לנו על רכס צפונית לנו, ממש איפה שהיום נגדל התצפית של יער עופר של קק"ל, מי שמכיר שם את... פארק האתגרים, אתה שכחת את השם שלו, ים כרמל, כן? זה פחות או יותר האזור שבו ישב הכפר ג'אבה. אפשר להיות שם עד היום קבר שייח וקצת שרידי מבני. הכפר הדרומי יותר היה עין רזל, בו אנחנו נמצאים ממש עכשיו, עוד מעט ניגש פה ונראה כמה שרידים, והכפר היותר מזרחי, קצת יותר פנימה, נמצא הצפונית מזרחית לנו, וזה כפר שנקרא איגזים. איגזים יושב היום, אתם רואים פה בכחול, על מה שהיום נקרא מושב קרם מערב, וגם אליו נגיע בהמשך, ונראה מה נשאר מאיגזים. עין רזל יושבת, לא, אף יישוב יהודי לא נמצא היום על עין רזל, אבל מושב עופר נמצא קצת מעלינו, מצד אחד, ומושב עין איילה נמצא מתחתנו על קו החוף. סמוך כביש 4 לכביש 2, לשם נגיע בסוף היום. אוקיי? אגב, השם רזל בערבית? צבי. צבי. קרא שגם עופר. וגם איילה לא בדיוק משמרים את השם המקורי, בסדר? אבל עין רזל, עין איילה כבר נשמע דומה, לפחות בגלל העין. אבל גם עופר, אמרנו, השם לא התרחק יותר מדי, אבל אמרנו, עופר, שהוא בכלל מושב לדעתי קוצ'יני, לפחות הוא קר לדעתי קוצ'ינים, נכון? לא עופר ולא עין איילה יושבים ממש על עין רזל, שהייתה בעצם פה על הגבעה, בנקודה שבה הגבעה צופה אל מישור החוף. מה פירוש השם איגזים אני לא יודע. אני בכלל לא בטוח שזה בערבית, מה? המפה, הווטסאפ, כשרוצה להסתכל. כן, אז הוא שלח, יפה, מה השם? אבי. אבי צילם את המפה שלי על הלוח ושלח לכם לווטסאפ, לאלה שלא הצליחו לראות מרחוק, פיתחו וואטסאפ, תראו את זה קרוב יותר, בסדר? אם הייתי רוצה אפילו להקל לכם עוד יותר, אז פשוט, כן, כן. היו פה צבעים פה? היו פה? למה השם, תראה, אני, עד היום יש צבעים פה, כן? יש תמורים. עד היום יש צבעים, וגם יחמורים וגם איילות. כלומר, אייל הכרמל, אנחנו יודעים שנכח בכרמל עד תחילת המאה ה-20, הוכחד על ידי הטמפלרים ושאר הציידים שהיו באזור, והוחזר חזרה לכרמל סוף שנות ה-80, והיום יש פה איילים. יחמורים גם הם חזרו לפה, צבעים עד היו פה קצת יותר, קצת פחות. ככה שאפשר להבין איפה בא השם, אבל לאו דווקא פה היו, כל היו. אז הנה, מה קיבלנו? אתם רואים, קיבלנו פה, בסדר? משולש. אם תרצה להביא לצלם עוד פעם, זה גם בסדר? בסדר? קיבלנו משולש. קודקוד צפוני שלו ג'אבה, קודקוד מזרחי איגזי. מה עשית? עשית את המשולש. עשיתי פה טעות. אל תצלם, אבי. בסדר? הנה, זה המשולש. בסדר? המזרחי זה איגזים, הצפוני ג'אבה והדרומי עין רזל. פה אנחנו נמצאים עכשיו בעין רזל. אז בניגוד לכל התחזיות, לכל הציפיות וההערכות, מסתבר שמבצע נמל ושחרור טנטורה פה מדרום לא ממש שינה את המצב. חודש יוני, שבו רוב הזמן ממה שנקרא מתקיימת בשטח ההפוגה הראשונה, כלומר הפסקת אש ארוכה, היה חודש לא פשוט בכלל לנוסעים על הכביש הזה. ולאורך החודש הזה, להפך, תקרא לזה האלימות
של כפרי המשולש הקטן, שירדו למטה אל קו הכביש, כביש 4, וחסמו אותו מעת לעת, התנועה הזאת רק התגברה. ומעת לעת אפשר היה לשמוע דיווחים בתקשורת, לא רק על חסימות כבישים, ולפעמים אפילו על ירי לכביש, אלא אפילו יותר מזה, הם היו יורדים לכביש, לפעמים שמים פשוט בלוקים על הכביש, אתה מגיע שיירה, או מגיע קבוצה של מכוניות, נתקעים בבלוקדות שם בכביש, ואז אין ברירה, עומדים מהשוליים של הכביש, היו פורצים ערבים משני צידי הכביש, תופסים איזה כמה כלי רכב, לוקחים את בני יושבי הרכב האלה כבני ערובה, כשבויים. וככה אנחנו מתחילים לראות דיווחים על כל מיני אנשים שנלקחו לשבי, והשבי היה, במבנה שאנחנו נראה אותו היום, בבית של העשיר הכי גדול של הכפר איגזים. קודם כל פה צריך לומר, מבין שלושת הכפרים, איגזים, ג'אבה, עין רזאל, הגדול והחשוב ומוקד ההתרחשות הוא הכפר איגזים. כפר גדול, נגיע אליו בהמשך. מטרת השבי היו חילופי שבויים? כן, הרעיון היה שהם לקחו שבי את החבר'ה שלנו, גם לנו היו שבויים בצד השני, והוא היה לייצר איזשהו עוד פעם עמדת מיקוח. אגב, אחר כך נדבר בהמשך, נראה שבעניין הזה היינו קשוחים יותר מאשר היום. אבל לקחו אנשים לשבי, יש לנו תיאור למשל על מהנדס, הסיפור הכי מפורסם שהיה על הציר הזה היה מהנדס, אחד מתושבי חיפה, פרץ אטקס, נכון? כן, יחד עם אשתו, נלקחים, נתפסים כאן, מובלים בשבי. אגב, הוא השתחרר אחרי 4 ימים, הוא נלקח בשבי בשישי ליולי, בעשירי ליולי הוא השתחרר. אבל יש פה תיאורים על נהג מונית ועל נהג מסעית בשם קופרשטוק. בדף פה. בדף, הבאתי לכם במקום מספר 3, אפילו תיאור שכתב צבי קופרשטוק, שהיה נהג מסעית, שגם הוא נתפס פה. ועכשיו השבי קצת יותר, נתפס פה אותו יום שפרץ אטקס נתפס, אבל הוא נשאר קצת יותר ימים בשבי. הוא כותב, לעורך דין שלו, הוא כותב במכתב, הוא כותב ככה ב-15 ליולי, יום לפני ששחררו אותו. תדעו שכאן המצב מתוח מאוד, הוא כותב את זה מתוך הבית באיגזים. אני יכול כל רגע לשלם בחיי. אווירוננו זרקו הרבה בונבונים, הכוונה כמובן לפצצות, והיו הרבה אבדות, כבר רצו לסדר אותי, כלומר, להרוג אותי. רק מחמד אפנדי, הכוונה מחמוד אלמאדי, שהוא בעצם האיש שאצלו הם היו כלואים, הוא היה המוכתר של איגזים, הוא היה הדמות הכי חשובה פה בכפר הזה, לא נתן. מחמוד אפנדי כבר מסכים שלשלוח ערבי אחד בחזרה, אז הוא ישחרר אותי. כלומר, עד אז הם רצו כמה תמורת אחד, עכשיו הם הסכימו בגלל העקשנות של הצד הישראלי, להסכים באחד אחד מול אחד, ואכן יום למחרת שוחרר צבי קופרשטוק. היו מקרים של רצח שבויים? לא מכיר דבר כזה. לא מכיר דבר כזה, ואגב, מחמוד אלמאדי צריך לומר שהיה אדם מאוד ערמומי. הוא היה אדם שכנראה היה סוכן כפול. כלומר, הוא מצד אחד נתפס בצד הערבי כדמות מאוד בכירה, שיודעת הרבה. אגב, הוא היה זה שהתנגד בכל תוקף להעביר את השבויים לעיראקים. העיראקים שלפחות על פי הטור של אלכסנדרוני, היו לא מעט חיילים עיראקים באיגזים. בשנים האחרונות, אגב, ישנן עבודות חדשות, דוקטור אפרת בן זאב, אוניברסיטה העברית, טוענת שזה סיפור לא נכון. לא היו פה עיראקים, ואם היו, אז הם היו בודדים ממש. אבל אלמאדי מתאר שהעיראקים רצו את השבויים לעצמם, והוא אמר בשום פנים ואופן לא, זה סיפור שלי, זה עבודה שלי, הכל, אני לא, אתם רוצים את השבויים בשביל לשחרר אנשים שלכם, אבל יש אנשים שלי שאני רוצה לשחרר ואני מחזיק את השבויים היהודים אצלי. במקביל, אנחנו יודעים שכנראה היו לו יחסים טובים מאוד עם הצד שלנו. אנחנו כנראה יודעים שהיו לו יחסים קרובים עם בחור שלום שטרית, מי שהיה שר המשטרה הראשון. והוא כנראה ידע שמה שלא יקרה בסוף הוא יהיה בסדר. אם הערבים ינצחו אז הוא מוגן, ואם היהודים ינצחו אז הוא קיבל הבטחה שבו לא יגעו, באמת בו לא נגעו. מה הוא קיבל אחר כך נראה. אבל מחמוד אלמאדי היה איש שהחזיק בשבי את האנשים שלנו. רגע, בחילופי מכתבים זה כאילו אנחנו מבינים כאילו היום הולכים לסניף הדואר ושולחים מכתב. לא, אז היו עורכי דין. כלומר, היו אנשים שהיו, כלומר, היה פה, אתה מבין שזה לא היה פה איזה כלא קשוח כזה היום שלא היית מקבל שום אינדיקציה וכל זה. הייתה איזושהי תקשורת בין שני הצדדים. אגב, כשלא הסכימו, כשלקחו יותר ויותר חבר שלנו, אז החבר שלנו פשוט הלכו, אנשי אלכסנדרונים באו ולקחו חבר שלהם בשבי, ואז היה פה כל הזמן איזשהו מיקוח משני הצדדים, והייתה פה תקשורת בין שני הצדדים. כלומר, היו עורכי דין שהיו עוברים מצד לצד, והיו מביאים מכתבים, והיו מנהלים משא ומתן, הכל בסוף היה מרחק של מאות מטרים אחד מהשני. זה לא היה כמו היום. אבל המצב בשטח הוא מצב רע, מצב קשה, הוא מצב שבו חיפה
סתומה, כלומר אי אפשר להגיע לחיפה מדרום. הציר הראשי בארץ ישראל, כביש החוף, במבואות הדרומיים של חיפה, הוא פשוט בלתי אוויר. זה לא שהוא בלתי אוויר כל הזמן. יכול להיות שמעט לעת הוא כן ייפתח, אבל אתה לא יודע מתי יבואו החבר'ה, יסגרו אותו, ואם אתה עכשיו נופל בדיוק על המחסום, אתה לא יודע מי יצאו אותך עכשיו מהצדדים, ואתה טיפול בשבי. הדבר הזה, מה? ברכבת אפשר היה לעבור, כן. ברכבת כן, אבל רוב האנשים לא באו ברכבת, וכנראה שזה לא היה אמצעי תחבורה מאוד מאוד יעיל, כמעט כמו היום, לא היו מלא רכבות, וכנראה שעוד פעם, זאת אומרת, לבוא ולהגיד שחיפה הייתה נצורה, היא לא הייתה נצורה. עובדה, אפשר היה להגיע אליה מצפון, אפשר היה להגיע אליה ברכב, אפשר היה להגיע אליה דרך הים, אבל ציר התנועה, תראו לעצמכם היום תל אביב, כביש תל אביב חיפה, סגור, מי, לא יודע מה, מי גלילות לתל אביב. אני רוצה לכם, נכון שאתה יכול לעשות סיבובים מפה, סיבובים משם. בבוקר זה כך. בבוקר זה כך, אבל אז לא היו רכבות, ואז לא היו עוד אוטוסטרדות. גם היו רכבות, לא היו כמו היום, ולא היו עוד אוטוסטרדות, ולא... בסדר, אתם מבינים את המשמעות של הדבר הזה. אם הפילטר הרכבת אותו, בריטים, לא? אנחנו רואים כבר, אז זהו, אז בואו נדבר, הבריטים כבר לא בארץ. באתי בטעם, הרכבת הזאת שלה הופכת להיות ישראל, ארץ ישראל, אבל עדיין, זה לא אומר שכרגע יש פה מלאי רכבות כזה גדול שהוא יכול להיות. האמת שאין לי תשובה טובה. כמה רכבות היו אז ביום, כמה זה היה יכול להיות אלטרנטיבה, ברור לי שזה הייתה אלטרנטיבה, אני לא יודע. ושוב פעם אני חוזר ואומר, זה לא שחיפה נצורה, גם אם יש דרכים אחרות להגיע אליה, בסופו של דבר ציר התנועה העיקרי הוא ציר תנועה שאתה לא יכול להסתמך עליו. במצב כזה, זה מצב בלתי נסבל. ותזכרו עוד דבר אחד, אנחנו מדברים לכל הדעות בתחומי הריבונות המלאה של מדינת ישראל. לא מדובר פה על שטחים שנכבשו אחרי או תוך כדי המלחמה, מעבר לגבולות שהאום הקציב לנו. לפי האום, לפי המקובל באום, לא רק זה שזה גבולות שלנו, אנחנו מדברים על הפוגה, הפוגה שנייה, במובן הזה שבאיזשהו אופן, יש פה מדינה, מדינת ישראל כבר הוקמה, נכון? אנחנו מדברים כבר אחרי 15, אחרי 14 למאי, ובמובן הזה, זכותה המלאה של המדינה, לממש את הריבונות שלה, ולדאוג שהתנועה בכבישים תהיה תנועה פתוחה. ולכן, הצבא יוצא לכמה מבצעים במהלך חודש יולי כדי לנסות לפתוח את הציר. זה לא תמיד יהיו מבצעים גדולים, לא תמיד לכל מבצע כזה היה שם, אבל זה לא ממש אפילו מבצעים. זה התקפות זומות שבהם ירו ארטילריה מצד אחד ומטוסים מצד שני. תראו למשל, מה הבאתי לכם פה בדף, אני כבר... מה שהוא כותב, אז זה... מה הבאתי ומה לא הבאתי? זה שבשבי כותב, שהטילו פצצות. נכון, הוא כותב, אנחנו יודעים שהיו לפחות שתי הפגזות לפני מבצע שוטר, שבהם הופגזו נקודות לאורך הגזרה. רגע, אני רוצה לקרוא לכם פה קטע שאותו לא קראתי, שאותו לא הכנסתי לכם לדף. כך כותב, למשל... אתם יודעים מה, בואו נעשה את זה, לא נעשה את זה כאן. אני רוצה שנעלה עכשיו, אל בית העלמין. זה נכון, כן, אל בית העלמין. אז למה שמבצע שוטר? נראה את זה עוד מעט, בסדר? אוקיי, נעלה עכשיו למעלה. אל בית העלמין שבו קבור השייח של הכפר. תהיינו שם גם תצפית. ושם נמשיך, בסדר? אז אנחנו נשאיר פה את הרכבים שלנו. נעלה רגלית עכשיו 5 דקות לבית העלמין, בואו. ונמשיך שם. לא, באנדרטה של חברוני ראיתי את השם דוידוביץ' ואני יודע שיש... זה לזרוביץ', אתה מבלבל עם חטיפת משפחת לזרוביץ'. לא, זה סיפור אחר, זה סיפור... זה 1938, סיפור אחר. דרך אגב, 5 חודשים לפני החטיפה של השביעה של אטקס ואשתו והנהג, היה פיגוע דריסה. אוטובוס מקומי קטן, שנוהג אותו מהכפר, אחד בשם יוסף מדני, רואה פרייביט יהודי קטן, והוא בכוונה, במהירות מטה את זה, והורג שניים. אתה יודע להגיד מתי זה היה? איזה חודש? פברואר? אז זה מה שכתבתי לכם בדף. אני לא קיבלתי את הדף. זה היה בשני לפברואר, ו... בית הקברות של עופר נמצא בהמשך, הליכה של נסיעה פה על הציר הזה עוד 500-600 מטר. אגב, שם נמצא גם מבנה שהוא בית הספר של עין רזל,
אפשר לראות אותו גם היום, ממש ליד בית הקברות שלהם. ואמרנו, בית הקברות הגדול של הכפר עין רזן נמצא פה ממש, אתם רואים, מאחורי הציר הזה, וכאן ספציפית היה קבור השייח של הכפר, וכיוון שהוא היה השייח והוא היה צדיק, והוא היה אז הרבה מקורבים נקברו סביבו, ולכן גם פה מסביב יש לנו כמה וכמה קברים נוספים. אז הכפר עצמו, אמרנו, היה כפר לא גדול, היה לא יותר גדול מטנטורה, אבל לא היה, אמרנו, היה הרבה יותר דל מטנטורה. היה כפר מאוד עשיר, תושביו היו בעיקר חקלאים פשוטים, שאיבדו את האדמות מסביב לכפר, בעיקר למטה באזור החוף. אבל כאשר פורצת, עוד פעם, כאשר פורצת מלחמת העצמאות, אז הוא יושב בציר, על ציר שלושת היישובים, שלושת הכפרים, משולש הקטן, כשאמרנו שהמוקד הוא הכפר איגזיר, ועין רזל וג'אבה זה מין שני כפרים שמתלווים או בשולי הסיפור הזה. השאלה היא האם מי שלחם כאן בעין רזל, כולם היו תושבי עין רזל, לא תושבי עין רזל, בעניין הזה אנחנו לא יודעים, אמרנו עוד פעם, יש לנו עדויות שמדברים על חיילים עיראקים, יש עדויות שמדברים על זה שבכלל כמעט כל הלוחמים פה היו מקומיים, יש לנו עדות אחת שהופיעה כמעט בכל ההקשרים, כנראה כל מי שמתאר וכותב משהו על הקרב הזה מספר שהיה פה איזה בחור בריטי, קצין בריטי, שערק מהצבא הבריטי, ומסר את מה שנקרא את כל יכולותיו, את ידיעותיו, את האנרגיות לטובת הצד הערבי, וניסה לעזור ככל שאפשר, עד שנהרג בטול כרם כמה חודשים מאוחר יותר. אבל אני רוצה להחזיר אתכם אל הכפר עין רזל, ופה נדמה לי שזה לא מופיע לכם בדף שקיבלתם. כותב לנו בחור בשם עלי חמודה, שהוא תושב ערבי עד היום, לא יודע אם הוא עדיין בחיים, אבל לפני כמה שנים ראיינו אותו, וכך הוא כותב. ב-1948 התחילו להפגיז את עין רזל, והתחבנו כאן במערה סמוכה. אמא אמרה לי שרוצים לקחת את האדמות שלנו. בתחילת המלחמה התחלנו להחביא אוכל ונכנסנו למערה להתחבא. חיינו בתוכה שלושה ימים, סגרנו את הפתח של העמדיק, את המערה כשני מטר וכו' וכו'. ישנו פה ארבעה ימים עם אוכל והכל, בלי לצאת בזמן שיפציצו. התחבאנו מספר ימים עד שראינו שאין אף אחד ושקט. פחדנו בלילה כי לא היה אף אחד, אז עזבנו בבוקר. ראינו אנשים מן הזיתים הולכים מן הזיתים בדרך, ראיתי אישה זקנה שזרקה את הילד שלה בתוך הסברס, אולי בין שבעה חודשים מרוב הפחד. בחיי, מול העיניים שלי ראיתי את זה. עד היום אני זוכר, זה היה בסברין. סברין זה מי שמכיר כפר שנמצא היום ליד גבעת עדה. כלומר, בציר הנסיגה, בציר הבריחה של עין רזל, בכיוון ודי ערה, לשם הם ברחו, עברו גם שם. הפציצו את המרכז של עין רזל, שהיו שם חנויות ובית קפה. הצעירים לקחו נשק ושמרו בלילה. היה רמדאן. כל יום אחרי צהריים התחילו להפציץ אותנו. כשאנשים רוצים כבר לאכול. ואיזה נשק היה לנו? חנטריש. יורה אולי 6 מטר לגובה. כמה היו פה רובים להגנה? אולי 25 רובים. לא התכוננו בכלל למלחמה. באו כמה עבדיים מאיגזים, וזה משפט חשוב, באו כמה עבדיים מאיגזים ומחיפה, ואמרו בואו נלחם, אבל מה היה להם? כלום. הפציצו אותנו כל יום, איזה שבוע. היה טנק בכניסה לכפר. אולי היהודים לקחו אותו מהבריטים. אנשים שלנו עשו להם מלכודת, ירדו מסביב וירו לטנק בגלגלים והוא נתקע. הביאו אותו למעלה עם חמורים וסוסים, הרגו את שלושת היהודים ולקחו את הטנק. אגב, סיפור שלו... טנק. אה? זה לא טנק. סימן, זה לא טנק. ואגב, זה סיפור שלו מופיע בשום היסטוריוגרפיה יהודית מוכרת. בכמה כותב? הוא היה ילד, אני לא יודע בן כמה הוא היה ילד. אחרי 3 ימים התחילו להפציץ חזק את עין רזל, בבוקר ובערב 3 ימים. ואז התחילו לברוח מכאן כולם. אני ואימא שלי ושלושה אחים נשארנו עד הרגע האחרון, אבא ברח לפני זה. הוא היה עם השביבה, עם הצעירים, והם ברחו קודם כדי לא להתאפס עם הנשק. ברחנו, הגענו עד בת שלמה, שהיה כפר יהודי, בערבית קראו לו מיג'מל. עברנו בהר והייתי יחף בן 9 שהגיע עד שהגענו לכפר כניר, הביא אותנו לפורדיס, לאחר מכן לכל אחד אמרו לאן אתה רוצה ללכת, לעבדאללה, אמר לירדן. היו שהעדיפו ללכת לירדן ואנחנו נשארנו. אימא שלי נשארה כאן כי יש לה דודה בפורדיס, אז הלכנו לשם. התיאור הזה הבאתי לכם אותו, א', כדי קצת לתת צבע מהצד הערבי, אי אפשר לחתום על כל מילה שהוא אומר כאן, אבל דבר אחד, שני דברים הם מבחינתי הבסיס לעדות הזאת, או שלושה דברים אפילו. דבר ראשון, עין רזל, כמו שאמרנו קודם, היא לא הבסיס העיקרי. מי שגייס, מי שאפשר להגיד כמעט הכריח אותם להיות חלק מהמאומה הזאת, היה כפר איגזיר. נקודה ראשונה. נקודה שנייה, רוב תושבי עין רזל, אם לא כולם, ברחו עוד לפני מבצע שוטר. למה הם ברחו? הם ברחו בעיקר בגלל ההפגזות. היו פה הפגזות חוזרות ונשנות של
יחידות שלנו, כולל של חיל האוויר. יש לנו כמה וכמה תיאורים דווקא של אלכסנדרוני וגם של חיל האוויר שמספרים שזרקו פה מאות קילו של חומר נפץ עוד לפני מבצע שוטר. במקביל כמובן לארטילריה של, שלנו שמאזור כביש החוף שגם היא ירתה לכאן. הדבר השלישי שצריך לזכור מהסיפור הזה, אמרנו שהם ברחו לכיוון ואדי ערה, הם ברחו לוואדי ערה, רגע, זה אמרתי קודם, דבר השלישי, חלק לא קטן הם בסופו של דבר נשארו בפרדיס. פרדיס הופך להיות עיר מקלט גם לפליטי טנטורה במאי וגם ביוני, יולי לפליטים בעיקר מעין רזל שבורחים מהכפרים אבל לא רוצים להמשיך לקחת חלק במלחמה ונשארים בפרדיס. אגב, תושבי פרדיס אמרנו קודם, עשו הכל כדי להיפטר מהחברה האלה. הם לא היו צריכים במעט אדמות שהיו להם עוד מאות ואלפי אנשים עכשיו לפרנס אותם כפליטים, שלא לדבר על הזיהוי שלהם כביכול, הם רצו כל מה להיות הילדים הטובים. ובאמת חלק לא קטן, הם נזרקו בפרדיס בשלב מסוים, לא נזרקו אלא כמובן במובן הזה על ידי כוחות של האום ואונרה שדאגו לעזור לפנות חלק מהם, וחלק נשארו שם עד היום, כמו אותו אלי חמודה שנשאר עד היום כפר פרדיס. הקבר הזה, אתם רואים פה, אמרנו קבר שייך, אפשר גם לבוא לראות, להתקרב אחר כך ולהסתכל ולראות, המצבה נמצאת בפנים, גם לידה יש עוד כל מיני קברים נוספים שממש כנראה הכי מקורבים לשייך. ומה שמעניין שלאורך השנים האחרונות יש פה תופעה מעניינת שפתאום עוד פעם היו כאלה שהתחילו לזהות פה יהודים, אני מדבר, חרדים בעיקר, כי הקבר צדיק, ולי שתצא לראות פה אוטובוס שמגיע לפה לפני איזה 3 שנים, מוריד פה חרדים, אני לא זוכר אפילו מי סיפרו לי שקבעו פה, מישהו שגם אני שקצת למדתי וקצת יודע, קצת מכיר את חז"ל, לא שמעתי את השם הזה אף פעם, אבל הם באו לפה עם תהילים, כן, זה קורה לטובים ביותר. השביעו את הכיפה בכחול. איך? אז זה לא שמעתי מהם, אבל את אומרת זה כתוב על הקיר. הייתה תקופה שבתוך הקבר גם היה רשום, ואז החבר'ה הגיעו מפורדיס, כל שישי שבת היו באים לפה, יושבים ושומרים. כן, נכון, אגב, זה כן. זה כן רואים, וזה אפשר עד היום לראות מדי פעם, בעיקר שהיה פה מים במעיין מתחתנו, שיש פה שומרים, שתפקידם לדאוג שלא יבואו יהודים ויקחו את הקבר הזה וינחסו את הקבר הזה לעצמם. אבל זה אנקדוטה, זה באמת שטות. כן, עכשיו תראו, יש מעיין, זהו. עכשיו, המעיין עצמו לא שופע. מבחינתי אפשר ללכת לשם, אבל האמת היא אין טעם, אין מה לראות שם היום. יש שם בריכה גדולה, אפשר לשבת שם, יש שם איזה מין ארסלים יפים, פינה מאוד מאוד יפה, יש רק בעיה אחת, אין מים. כלומר, מתחתנו, ממש מתחתנו, איפה שאנחנו בדרך לפה, מי ששם לב, יש מימין, היה דרך שילוט ירוק, סימון שבילים ירוק, וזה יופי של פינה, עד לפני כמה שנים היו מזרים אליה מים, כיוון שהמעיין עצמו יבש, אז היו מזרים מים מהכפר, ממושב אופר, היה פינת חמד, והמסלול להליכה שהיה מתחיל פה מתחתנו ומגיע עד למטה לכביש החוף, היה מסלול יפה ונהדר. המסלול יפה גם היום, בעיקר אם אתם באים מעונת הפריחה, אבל מים כבר אין פה לצערי הרב, וחבל. בואו נתקרב רגע אל התצפית שם. לא, אין. ראיתי שלשום, באתי לבדוק לפני כניסת החג. אין. אולי שואבים. כן, כנראה שואבים, זה אין סיפורי. איך אתה כותב את השם? רזל או עזל? רזל בערבית, עין עם אפוסטרופי למעלה זה רזל, זה עין, זה רע. ריש זה רע. עין זה רע. כמו ג' בלי דגש, מה? אם לא תהיו ערים, אלה ש... זה בדיוק עשו בנבי הודה. זה השתלטות. אבל במקרה הזה זה לא השתלטות, זה באמת שלהם. לא, הכל זה שלהם. כן, מה? המעיין שלא רואים אותו. כן, לא, אפשר לראות אותו, רק שאין מים. כן, תראו. אז זהו, הצמחייה השתלטה פה סופית על כל האזור, אבל... בואו רגע. בואו. מי שלא מפריע לו קצת ללכת בהסביעה, אנחנו נרד ונעלה מהצד השני. בואו. אין לי מושג מה מצב השביל עכשיו, אני מקווה שאפשר ללכת פה. זה נראה בסדר. כן. אין עופר, יש כאלה שפשוט קוראים לו עין הילה, על שם המושב למטה. אבל זה מעיין הכפר, המעיין עצמו לא היה פה. פה הייתה הבריכה, וגם היא שוקמה, שוחזרה לפני כמה שנים. על ידי נוער היישובים פה וגם קק"ל והיו פה מים והצינור הביא מים מהמעיין שנובע לא רחוק מאיתנו למעשה לא מהמעיין כי המעיין עצמו כבר לא נובע הסיבה שלא נובע כי במעלה ההר
יש קידוחים של מקורות שלאורך השנים אתם מבינים הורידו מאוד את מפלס מי התהום כאן, והמעיין עצמו כבר נמצא היום הרבה מעליו. אבל מי צינור הביאו לכאן את המים, והיה שמחה בססון, וילדים הגיעו ומשפחות הגיעו ובתי ספר הגיעו והתחילו מכאן מסלול הליכה שהוא כשלעצמו יפה, והיה יופי. אבל עכשיו שאין מים כבר 3-4 שנים, אז העיקר חסר מהספר וחבל. רוצים להביא איתנו את המים שלכם. בדיוק, תביאו אתכם כמה בקבוקים. זהו, אני כבר התחלנו, אני אגיד משפט אחד לגבי המסלול שאפשר לעשות פה, בעיקר למדריכי הטיולים שנמצאים איתנו פה. אז מסלול מסומן בירוק, אתם רואים, מתחיל שם מהחניון. ממשיך כל הזמן, פחות או יותר כיוון כללי, מערבה, דרום מערבה. מגיע עוד לא הרבה מרחק הליכה, עוד 10 דקות רבע שעה הליכה לתצפית יפהפיה. צפונה בעיקר, לכיוון חיפה, מישור חוף הכרמל. יגיע בהמשך אל קצה המצוק, משם תצפית יוצאת מן הכלל יפה לכל החלק הדרומי של מישור חוף הכרמל. כל אזור היישובים שנמצאים פה לצד כביש החוף. ומכאן השביל יורד למטה בצורה קצת תלולה, ומגיע לחורבה נחמדה שנקראת חיר בית שמרי. יש שם גם גתות ובתי בד מהתקופה הרומית והביזנטית, אבל גם מערות קבורה צלבניות מאוד מרשימות, ואיזשהו מבנה חן שכנראה חן עותמני, שנקרא חן שמרי, ונמצא למטה. ומכאן ברגע שמגיעים למטה אפשר להמשיך בהליכה לא ארוכה עד הכביש הראשי, עד לצומת עין איילה, שם מחכה נהג האוטובוס, אם אתם פה עם אוטובוס. ככה שעם קבוצה, אם אתם עם בית ספר, סדר גודל של שעתיים וחצי מסלול, שיש בו תצפית יפה, פריחה עונתית, עוד פעם, סיפורי התיישבות באזור הזה, כמובן סיפור המשולש הקטן, לצערי מים כבר אין בו, אבל מסלול נחמד ויפה כל השנה, בעיקר כמובן בתקופת הפריחה. בואו נעזור לסיפור שלנו. אז צהל הקטן של אז מנסה להתחיל לפתור את הבעיה. אמרנו שהפגזות, שני אירועים בעיקר מרכזיים קורים כאן, האחד בתחילת יולי והשני באמצע יולי, בעיקר הפגזות של מטוסים, קצת הפגזות של ארטילריה, שום דבר שמצליח לפתור את הבעיה, הבעיה ממשיכה. ב-18 ליולי מסתיימים מה שנקרא קרבות עשרת הימים בהפוגה השנייה. אמרנו, קרבות עשרת הימים אתם זוכרים, תחילת היום, מבצע דקל, מבצע דני, מבצעים נוספים ששיפרו את המצב בכל הגזרות מסביב, כאן חברים, המצב נשאר כפי שהוא. אנחנו נכנסים להפוגה השנייה, כלומר להפסקת האש השנייה, כשעדיין הדרך לחיפה היא מאוד בעייתית. עדיין תושבי שלושת הכפרים יושבים על הבסיס, על הכביש למטה, ומאיימים עליו. וככה יחליט דוד בן גוריון לצאת למבצע בעיצומה של הפסקת האש השנייה. מתוך ההנחה שאי אפשר להמשיך בשלב הזה, בוודאי שלא, כשלא יודע מתי, כמה זמן תימשך הפסקת האש ונמשיכה תקופה ארוכה, בסופו של דבר. ובמקביל, וזה עדיין בתוך השטח הריבוני. בדיוק. כן. ובמקביל, צריך להבין שלבן גוריון יש גם קלף מאוד חזק. כמו שאתה אומר, בן גוריון בא ואומר, זה שטח ריבוני ישראלי. וזה אומר שמבחינתנו, כל הפרעה לתנועה על ציר מרכזי במדינה, היא עניין שלנו פנימי, תפקידנו ליצור איזשהו כוח שיטור קלאסי שישמור על הביטחון. כמו שקורה היום, באים אנשים, חוסמים כביש ככה סתם, באה המשטרה ומזיזה אותם משם. זה היה המצב. אבל, כיוון שבן גוריון כמובן לא תכנן פעולה משטרתית אלא פעולה צבאית, הוא מחליט, בעיצומה של הפסקת אש, הוא מחליט לקרוא, או מציע, לא יודע אם הוא מציע, או מציעים אנשים שעובדים איתו, לקרוא למבצע הזה מבצע שוטר. כביכול, אנחנו עוסקים פה באמת בפעילות שיטור רגילה. בפועל, מי ששתף במבצע היו בעיקר שלוש חטיבות מרכזיות. הראשונה שבהן והחשובה שבהן זה כמובן אלכסנדרוני, שזו הייתה הגזרה שלה. אבל יחד איתה לחמו גם גדוד אחד של גולני וכמה פלוגות של קרמלי, או אולי פלוגה אחת של קרמלי. אני אומר גדוד אחד של גולני, גם זה אני לא בטוח שהיה ממש היה גדוד. זה הניסיון הראשון, היו שלושה ניסיונות. היו כמה ניסיונות, אבל אני מדבר כרגע לקראת מבצע שוטר עצמו. ולצד כמה החיילים של גולני וקרמלי, היו גם ממש אולי כיתה, שתי כיתות של משטרה צבאית. למה הביא את המשטרה הצבאית? של טלוויזיה. בדיוק, שמי שצריך לראות את החבר'ה האלה עם המדים של המשטרה, יראה אותם ויגיד, כן, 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 אלה כמובן שוטרים. אגב, באותם שנים אחרי המלחמה,
הסתובבה בדיחה, שהיו רואים שוטר צבאי, שהיה עוצר אותך שוטר צבאי בדרך, ושואל אותך איפה הקומטה, או לא יודע מה, או איפה אתה הולך, ותראה לי את הפס, אז היה מקובל להגיד לשוטר, בוודאי אם הוא לא היה שומע, לך לג'אבה. מה זה לך לג'אבה? כאילו, מזכירים להם את הקרב שהיה להם בג'אבה, ובמרכאות צריך לומר, זה לא היה בג'אבה, זה היה בעין רזל, אבל זה טעות שהשתרשה, שבה שוטרים צבאיים, לא במבצע שוטר עצמו, אלא כמה ימים קודם לכן, באחד הפעולות המקדימות, ניסו להגיע לעין רזל, פשוט בלבלו בדרך ונתפסו על ידי כמה ערבים פה, והיה צריך לשחרר אותם, זה היה לא נעים, וכולם צחקו עליהם, אמרו, כן, כן, שטרה צבאית, תעשו מה שאתם יודעים לעשות, הייתם תעסקו בדברים אחרים, לכו לג'אבה, בסוגריים עין רזל. בכל מקרה, הביאו אותם לפה כקוסמטיקה, הם לא היו הלוחמים, מי שהיה צריך לבצע את המשימה, היה בעיקר גדוד 33, אותו גדוד 33 שהזכרנו קודם, של חטיבת אלכסנדרוני, אותו גדוד 33 שגם לחם בטנטורה, ובמקביל אליו אמרנו, הוא היה צריך להשתלט על איגזים, במקביל אליו, כוח של גולני וכוח של קרמלי, קרמלי היו צריכים ללחם בעיקר על עין רזל, וגולני על ג'אבה. קורא לכם מתוך הדף, מקום מספר 4, אלכסנדרוני מתארים את סדר הכוחות הערבי ערב המלחמה, ערב ומבצע שוטר, בצורה הבאה. 800 נושאי נשק, כולל יחידות עיראקיות סדירות, קצינים ומספר הריקים מהצבא הבריטי. האויב חמוש ברובים ובמקלעים, מרגמות 2-3 אינץ', כן, יש ברשותו כ3 שריוניות ותותח שדה אחד. רמת האימון של האויב גבוהה, משמעת האש שלו טובה, האויב מקיים קשר על חוט ורצים עם המשולש הגדול. מה זה המשולש הגדול? לא. המשולש הגדול במלחמה, ג'נין, שכם, טול כרם. זה לא המשולש שאנחנו קוראים היום, זה שלושת הערים הגדולות של צפון מרכז השומרון, שכם, ג'נין, טול כרם. אלה היו המשולש הגדול, זה כמובן היה אזור ירדני, שלא נתפס על ידינו מזמן מהלך המלחמה, והוא בעצם היה איזשהו מין בסיס חימוש עיקרי של הלוחמים כאן. צריך לזכור שאני אומר בסיס ירדני, אבל למעשה היו שם בעיקר הרבה מאוד כוחות עיראקים, שנשלחו על פי התיאור הזה גם לכאן. אתם רואים, 800 נושאי נשק. מדובר פה על שני גדודים לפחות, 2-3 גדודים. מדברים פה על שריוניות, הריקים מהצבא הבריטי. זה כוחות מאוד גדולים על פי התיאור הזה. פה צריך לומר, אני חוזר ואומר, שבשנים האחרונות נעשתה עבודה של דוקטור אפרת בן זאב, שהיא, אפשר לקרוא לה, מההיסטוריונים החדשים, שבאה ואומרת שלא יהיו פה עיראקים. לא יהיו פה עיראקים, זה אגדה אורבנית. אין שום בסיס ושום שום דבר שמוכיח את זה מעבר לתיאורים של אלכסנדרוני וחבריהם. אז עוד פעם, אני לא נכנס פה כרגע להכרעה בעניין הזה, אבל לפחות על פי התיאור של אלכסנדרוני, מדובר פה על כוח לא מוטל בכלל, גם בכמות וגם באיכות וגם באבזור שלו, גם בחימוש שלו, מדובר בפוטנציאל נזק לא קטן. ואני רוצה לקרוא לכם עוד משפט אחד שדעתי לא מופיע אליכם. תראו במקום מספר 8, דיברנו קודם על מבצע שוטר ככביכול מבצע אזרחי ולא צבאי, כן? אז כותב דן אבן, מי שהיה מפקד החטיבה, אנו לא ראינו בכך הפרה של ההפוגה. בעינינו זו הייתה פעולה משטרתית, שנודע לטהר מכוחות לא סדירים, אזור שהוקצה למדינה יהודית בהחלטת החלוקה של האום. במבצע שוטר ניתן לכוח התוקף סיוע בעוצמה שטרם התנסינו בה. כמובן, אנחנו בהפוגה שנייה של הפסקת אש, צהל כולו פנוי לסייע. אז בנוסף לנשק המסייע שלנו, עמדו לרשותנו 6 תותחי שדה בקוטר 65 מילימטר ושתי מרגמות 120, ובשלבים מסוימים בקרב קיבלו אנשינו סיוע מרשי מחיל האוויר הצעיר שלנו. אני ראיתיו, אז, פעם ראשונה פועל בצורה כה נמרצת. ביום השני של הקרב ביצע חיל האוויר תקיפות יעילות על המשלטים מדרום לעין רזל, שבהם הייתה התנגדות האויב קשה ביותר. כלומר, מדובר פה באמת מצד אחד בכוח ערבי מאוד משמעותי, מצד שני בכוח ישראלי מאוד משמעותי גם הוא, גם מבחינת סדר הכוחות, גם מבחינת מזג האוויר, חיל האוויר, חיל האוויר שלנו שהיה נוכח כאן, יש אפילו תיאורים שמספרים שעזר ויצמן היה מהטייסים שהיו פה, לא יודע אם זה היה נכון או לא. היה באותו זמן בכמה קומות. הוא כנראה היה, כן, היה לו... אבל אנחנו יודעים שהוא לחם באותה תקופה, הוא לחם קצת קודם בחזית המצרית, באותה תקופה יש הפסקת אש, למה לא להביא גם את עזר ויצמן לפה? ואלה היו סדרי הכוחות. רציתי לקרוא לכם עוד משהו.
אוקיי, כן. אז אני אקרא לכם עוד דבר אחד. עוד מקור אחד, אני חושב שמקור מספר 6 אצלכם, אם אני לא טועה. כך כתוב בספר אלפיבוני, מטוס בא להפציץ, סליחה, זה כותב, זה כותב אחד התושבים של איגזים. המטוס בא להפציץ בתחילת הערב, צצה אחת פגעה במסגד, אבל לא התפוצצה. 16 נהרגו באותו לילה. הגופות היו זורות בכל מקום. המערות שימשו לנו כמקלטים, הנה אפילו כותב, אפילו טייס עזר ויצמן, זה יש גם מקור ערבי שמזכיר את זה, השתתף בהפצצה הזאת. זה כותב סועד דראושה, פתחי מוחסן ומאיר אלמדי, שהוא הבן של מחמוד אלמדי, עורך דין היום שגר בחיפה. בקיצור, אלה היו הכוחות שפעלו בקרב מבצע שוטר, ומבצע שוטר יצא לדרך בלילה שבין ה-23 ל-20, סליחה, בין ה-20 ו... כן, ב-24 ל-25 ביולי, אוקיי? יצא לדרך, כאשר המטרה הייתה מצד אחד, כמובן, הדגש במובן הזה, היא כמובן הכפר איגזים. על פי מה שאנחנו יודעים היום, עין רזל ככל הנראה התרוקנה כמעט לחלוטין, עוד לפני מבצע שוטר, ההפגזות המקדימות שלה, והעובדה שלכולם היה ברור שאנחנו לקראת קרב גדול, רוב תושבי עין רזל ברחו, בג'אבה, נדבר בהמשך, יש איזשהו קרב נוסף, של גולני שלא כל כך מצליח בהתחלה, ויש לנו שם גם כמה הרוגים, כן? אבל הדגש, הסיפור העיקרי, הכוח הערבי העיקרי הלוחם, נמצא, איפה? באיגזים. ולשם כרגע מועדות פנינו. אז אנחנו נחזור חזרה לרכב, לרכבים. שימו לב, לפני שאתם הולכים, נקודת המפגש הבאה שלנו היא ליד בית הכנסת של קרם הערל. איפה זה קורה? יוצאים חזרה אל הכביש הראשי, יורדים שמאלה לכביש הראשי, אל הכביש, מה? לא, לא, לא. הכביש מפה, הדרך מפה יורדת לכיוון כביש החוף, שביל ההליכה. אגב, מי שילך פה 100 מטר יוכל לראות גם מצד שמאל כמה מהמבנים של איגזים, של עין רזל, שככה שרידים שלהם עדיין עומדים. אבל אנחנו נחזור לרכב, נרד חזרה לכביש שיורד חזרה אל כביש הגישה של עופר קרם הערל. נגיע לצומת ליד תחנת דלק אלון, לא נפנה לכביש החוף, נפנה ימינה לכיוון קרם הערל. נגיע עד לשער קרם הערל, נמשיך ישר כל הזמן. כל הזמן נחצה את הרחוב הראשון של קרם הערל, עד שבסוף הרחוב אתם תראו מצד שמאל שלכם גן שעשועים כזה גדול, ומצד ימין, ממש בקצה הרחוב, נמצאת רחבת דשא עם בית הכנסת. מקולת יש קצת יותר למעלה, בסדר? ושם אנחנו נשב. אנחנו נמצאים במושב קרם הערל, שהוא... היום מושב מכובד וחשוב, את הסיפור שלו נשמע בהמשך כשנבוא לבקר אצל צביקה לבנה מסודות ישראל. עמי אילון גר פה. ועוד אחרים חשובים, אבל המקום הזה שמשמש כבית הכנסת, כאן לפחות, מה? בית הכנסת של הקהילה, יש פה גם כמה משפחות דתיות, יושב בעצם בתוך המבנה שהיה, מה? בית הספר, עוד פעם בית ספר, הפעם של איגזים. איגזים בניגוד לעין רזל או אפילו טנטורה, היה כפר גדול. על פי המתואר היו בו כ-3,700 תושבים, אפילו קצת יותר, 3,700 ו... מה? כפר ענק. כן, כפר יחסית, אמרנו, יחסית מבוסס, ישב על האדמות הפוריות של בקעת מערל שנראה בהמשך, של בקעת שיר שעברנו אותה בדרך לכאן, ונעשה על התצפית בהמשך. קיבל, אמרנו, לאורך השנים הרבה מאוד, יש לו, זאת אומרת, יש לו כל מה שצריך, יש לו מקורות מים טובים, מי שמכיר את חוות מקורה שעברנו לידה קודם, גם לה סיפור מעניין שאולי אם אחר כך יהיה לי כמה דקות לספר את הסיפור שלה. מעיינות, אם כי לא המון מים, אבל יש מעיינות, יש אדמות חקלאיות, יש יחסית מרחק מכביש החוף ומאזור התנועה וגם מאזור הלחוץ, צריך להגיד שגם פה, למי שמכיר פה, מי שגר פה יודע שפה ביולי-אוגוסט קצת פחות נורא מאשר שם למטה בבית שלך שם. וזה הכפר הגדול שאנחנו יודעים שהיו בו גם, יש תיאורים על כך וכך חנויות וכך וכך בתי עסק וכך וכך אנשים ותלמידים ומבוגרים. יש ממש תיאור די מדויק שהבריטים עוד תיארו לנו פה על הכפר הזה ממש קצת לפני פרוץ המלחמה. והכפר הזה אמרנו הוא בזמן המלחמה מוקד הבלגן. של המשולש הקטן, הוא נותן את הטון, כאן בהמשך עוד מעט נעלה למעלה ונראה איפה נמצאת הטירה של אלמדי, איפה מחזיקים בשבי את האנשים. איגזים. איגזים, קצת איגזים הכפר, כן. יש פה מסגד גדול וחן שנמצא לידו. מה קורה ששם איגזים? לא יודע.
אני לא חושב שזה בערבית. זה בערבית? מה זה? זה לא ספק, זה בטוח. זה המשמעות של זה. בוודאי. כאילו, זה המשמעות. מה זה? אוקיי. מה הפירוש? בטוח. בוודאי, בטוח. בטוח. ודאי, משהו ודאי. אוקיי, עד משתמשים במילה הזאת היום בערבית? כן, אנא אוזן. אוזן. פעם מישהו אמר לי, זה בכלל לא בערבית. אוקיי, מצוין, טוב שאתה מתקן. לא, התחלתי במילון וזה גם כן... מעולה, מעולה. אוקיי, באמת היה הדבר הכי ודאי פה בשטח, בזמן שאין רזל ואחר כך גם ג'אבה היו כבר במצב התפוררות בשלב הזה שפרוץ מבצע שוטר אחרי כל המבצעים הקטנים יותר שהיו פה בשטח קודם לכן, כאשר פורט מבצע שוטר, הדגש והעיקר הוא מה שקורה באקזים. כי כאן מתרכזים מרבית הלוחמים, כאן אמרנו אם היו לוחמים עיראקים הם היו כאן, כאן נמצאת התחמושת, ואם אתה רוצה להשתלט על כביש החוף, אם אתה רוצה לפתוח את המשולש הקטן, אתה צריך להכריע את איקזים. אני, עכשיו פה צריך לומר, תראו, ידיעות על מה שקרה בקרב, יש קצת פה, קצת שם. יש קצת אצל בני מוריס, וקצת, מי שמכיר בני מוריס, ההיסטוריון, חוקר מלחמת השחרור. והמהפך הוא אחרי המהפך שלו. לא קשור, המהפך לא מהפך, הוא תמיד היה נצמד לעובדות. למרות שהוא הפך להיות איש ימין, אבל הוא... את התיאורים העובדתיים הוא תמיד, גם היום, הוא לא מחבר בין המצב העובדתי לבין דעותיו על השטח, אבל האינפורמציות שקיימות בשטח היו מאוד חלקיות, והבעיה העיקרית איתם הייתה שהן היו פשוט סותרות. והדוגמה הכי טובה זה שכמעט בכל ההיסטוריוגרפיות שמתארות את מבצע שוטר, מתואר שהקרב הגדול של אלכסנדרוני היה על הכפר עין רזל. ומי שישמע גם היום, תכנסו ליוטיוב, תשמעו את התיאורים של אליעזר בן יקיר, שאני חושב שבינתיים הלך לעולמו, אחד מהמפקדים הבכירים באלכסנדרוני באותה תקופה, וגם אחרים, וגם בספר אלכסנדרוני ממש, מדובר על קרב על עין רזל. אני, מצד שני, שמעתי וקראתי במקומות אחרים שהקרב היה על איקזים, וגם בכל מקום ראינו שאיקזים הייתה ראש הנחש, תלכו לי על הביטוי, ו... החלטתי להרים טלפון למי שהיה אחד מפקדי הכוחות בשטח, טוביה אלר. טוביה אלר, יהודי, מבוגר, אז פעם אחרונה שדיברתי איתו, הוא היה בן 87, עברו יושב 3-4 שנים, צלול מעין כמו, גר באילת, האיש פיקד על 21 קרבות פריצה במלחמת העצמאות. 21 קרבות פריצה. רק אחד מהם זה מבצע שוטר. מה היה תפקידו? בכוח שלנו הוא היה מפקד פלוגה א' בגדוד 33, בגדוד שמסתער על איקזים. והוא אומר חד משמעית איקזים, לא אין רזל. מה שכתוב אין רזל זאת טעות, איקזים. לא בטוח שהלוחמים עצמם ידעו בשטח, ידעו להגיד זה אין רזל, זה איקזים, אבל אנחנו יודעים, הקרב היה כאן על המקום הזה. אני, במקום שאני אספר לכם, אני רוצה שתקשיבו לתיאור של טוביה אלר, יש פה רעיון ארוך שעשיתי איתו, אני אשמיע לכם שתי אנקדוטות שלו, אחת כאן ואחת בסוף הסיור שלנו, בסדר? ופה בסשן הראשון הוא מספר לנו על הלילה שבו מתחילה ההסתערות על עין רזל, על איקזים כמובן. רגע. בשלב ראשון הייתה לתפוס את ג'אבה ואין רזל, ורק אחר כך, שלב שני... מחלה 21 בקליד. מה אתה אומר? סליחה? אני בעד. תודה, מה שנייה, בוא ניתן לו רגע ואחרי זה... אני אשתר את זכום. אוקיי. הפלוגה שלנו, התפקיד שהיה לכבוש את איקזים, התוכנית הייתה שאנחנו הולכים ברגל. מי מאיר שפיה? אתה יודע איפה זה מאיר שפיה? כן, כן, בוודאי, ליד מול... הכל תוך כדי שיחה איתי, כן? בדיוק, עד כמחצבה. מאיר שפיה בדרום. שם האוטובוסים הורידו אותנו. איקזים פה, שפיה שם. ומשם התחלנו ללכת. עכשיו, אם אתה תיקח קו אוויר על המפה בערך... אוי, סליחה. מאיר שפיה זה צפון דרום, נכון? עכשיו, כל הקדיות שולחות בין מאיר שפיה לאיקזים, ובדיות שולחות
ממזרח למערב. בירוק ואדי, בשחור גבעה. כל הדרך גבעות, גבעה ואדי, גבעה ואדי. כן, נקודת השיר הייתה קשה מאוד. מה זה קשה? אנחנו הלכנו עמוסים, בהתחלה אמרו שאנחנו נלך עם יחידה, הייתה יחידה אז בצהל של נהגי פרדות. אבל זה מבטל, אנחנו הלכנו עם ציוד שכל אחד סחב על הגב מעל 30-40 קילו. נשק, תחמושת, הכל, מזון. וככה עלינו וירדנו ודי ודי ודי, זה לקח כמעט כל הלילה. עכשיו הובילו אותנו שני סיירים, וסייר אחד, מישהו מהמודיעין ישי, משירות המודיעין בתקופה ההיא. והוא היה צריך להביא אותנו ממש לגבעה שחולשת על איגזים אל עזל, סליחה, על איגזים מדרום. זאת אומרת שאם היינו עולים על הגבעה לפני איגזים, היינו רואים את הכפר מתחתנו במורד הראשון, איפה שיושב היום הכפר. זה ברור? כן, כן. עכשיו, כשהגענו לפנות בוקר, וחיכינו לקראת פרישת השין, הייתה צריכה להתחיל סיוע, היה לנו סיוע של בצהל, היו עוד כמה תותחים שעמדו מעבר לכביש די רחוק, ועוד סוללה נדמה לי, אם תראה בספר של החטיבה כתוב שם סדר כוחות, וזה שתי מרגמות 120 מילימטר, והם היו צריכים לתת את הסיוע הזה לפני ההסתערות על היעד. ואז הגענו לגבעה הזו, ואז המוביל שלנו אומר לי, הנה אתה עולה פה על הגבעה הזו ואתה נמצא בהערכות מול הכפר. אמרתי לו, יאללה, הכל בסדר, מתחילים. אני לא זוכר מה הייתה שעה, 3-4 בבוקר, זו הייתה צריכה להיות השעה בערך, ואני עולה עם שתי מחלקות לגיוון הגבעה הזו, אני עולה למעלה, אני לא רואה שום כפר לפניי. הם טעו בוודי אחד. זאת אומרת שלפניי היה עוד וודי אחד לרדת ולעלות חזרה עד ההסתערות. עד פה ברור? כן, רגע, אתה בטוח? טוב. אני שואל אותם בטוח, אחר כך אני שואל אותם אם אתה בטוח שאתה מדובר באמת על איגזי ולא על עין רזל. כי בכל אני אשמיע לכם אותו. זה איגזי ולא עין רזל? איגזי ועין רזל לא היה כלום, אני תגיד לספר לך. והיה לכפר איגזי. ברגע שאני ראיתי שאני לא בקום, אז הייתה כבר בקשר, הייתה בחייה של השיר. ונכנסנו לאור בוקר. אז אמרו, אתה, לפני שתעלה להסתערות לגבעה הנכונה, אתה תקבל עזרה, איזו מחלקה מקורס מתאים של גדוד 35. טוב, אני אעצור אותו פה. חבל על הזמן. חבל על הזמן, כמה האיש הזה זוכר? החטיבה, כי אתה מחבש או שש, בדיוק אותו תיאור. נכון, רק ששם כתוב שזה בעין רזל. איתן, הוא עדיין חי? אני אמת, לפני שנה דיברתי איתו, רציתי, איחלתי לו חג שמח, ומאז לא יצא לדבר, חשבתי להרים אליו טלפון לפני הסיור הזה, ולא עשיתי את זה עדיין. אני מקווה שכן, הוא היה בן אדם בריא כמו שו. אגב, הזמנו אותו פה, שומעים אותי? איפה הוא גר? הוא גר באילת. הזמנו אותו, הטסנו אותו פה להעביר סיור. לפני שנתיים או שלוש, לקראת יום הזיכרון, הגיעו מעל 100 איש לסיור, באיזשהו שלב עצרנו את ההרשמה, והזמנו, הטסנו אותו מאילת, והוא היה פה בשטח, וזו הייתה הפעם הראשונה שהוא ביקר באזור המשולש הקטן מאז המלחמה. זאת אומרת, זה היה הקרב, הגזרה היחידה שאליה עוד לא הספקתי לחזור מאז המלחמה, הוא מאוד מאוד התרגש, וישבנו פה, וישבנו שם בחורשה, וזה, והוא באמת, והגענו לטנטורה, וגם שם הוא לחם, גם הוא היה מגדוד 33, ושם כמובן הוא היה מאוד מאוד סוער על מה שעשו לאלכסנדרוני. בקיצור, אני מקווה שהוא הכל בסדר והוא עדיין איתנו. שאלתי אותו אגב פעם, אמרתי לו, עכשיו הוא מספר ומדבר ודיברתי אותו כמה פעמים בטלפון, והוא אומר לי, הייתי פה והייתי שם, ו-21 קרבות פריצה של אלכסנדרוני בתש"ח, אני פיקדתי. אמר לו, טוביה, אתה הקמת את המדינה, הכל פה בגללך. יהיה לי בעיה, אני אבוא אליך.
אומר לי, אני הקמתי את המדינה? אתה יודע מי באמת הקים את המדינה? אמרתי לו, הוא אומר לי, אשתי. אמרתי לו, מה אשתך? חשבתי שהוא צוחק עליי. אומר לי, מה קרה לך? אשתי הייתה בקרב על צפת, אשתי הייתה בקרבות מלכיה, אשתי הייתה בתל מוטילה, אשתי הייתה פה, אשתי הייתה שם. תגיד לי, מה קורה איתכם? הלר, טוביה הלר. באמת, זה דור הנפילים. אנשי, באמת, אלה הנפילים של תש"ח, אנשים שבאמת הקימו מדינה. בכל מקרה, מה מספר לי, מה מספר לנו טוביה? כמו ששמעתם, כל הדרך משפיה, דרומה, נקודת כינוס הייתה בשפיה, כפר החקלאי מאיר שפיה, מול זיכרון. כמה זה מרחק הליכה? בערך 4-5 קילומטר קו אווירי. אבל, כמו ששמעתם, שטח מאוד מאוד סבוך. בהתחלה היה מאוד קשה, גבעות, אגב, יצא לי לעשות פה אימונים בצבא, במילואים לפני כמה שנים, תאמינו לי, אני הבנתי על מה הוא מדבר. ואני לא הלכתי כל כך הרבה קילומטרים, עשינו, לא עשינו אז, אבל זה באמת שטח, מה? הלכנו, כולל מסע אלונקות, כולל הסתערות וזה, אבל שזה בתנאי אש אמיתיים, זה הרבה יותר קשה, הרבה יותר מפחיד, עלו, ירדו, גבעה ואדי, וכמו ששמעתם, המורה דרך, הם הרי לא הכירו את הגזרה, המורה הדרך המקומי, האיש השי, בחור מזיכרון יעקב, הביא אותם, לפנות בוקר אמר להם, אתם רואים את הגבעה הזאתי? תעלו למעלה, זה הגבעה שולטת הליגזי, אמרו לו וואלה, תודה רבה, להתראות, אתה משוחרר. וכשהם עלו למעלה, מה הם גילו? לא איגזים ולא נעליים, פספסו גבעה אחת, הוא שכח, לא יודע מה קרה. ועכשיו כל הסיפור נרץ, כי כשירתו כבר שעלו למעלה לגבעה לקראת ההסתערות לפנות בוקר, פתאום קלטו שזה לא המקום הנכון, ועכשיו כבר אין אפשרות להמשיך את המסע לגבעה הבאה, כי זה כבר אור יום. וזה אומר שדוחים את כל המבצע ב-24 שעות. וזה אומר שבינתיים אתה יושב חשוף בשטח, וחבר'ה, אנחנו ביולי, 24 ליולי, בסדר? חם, לך, לא נעים, רוב הדרך חשופה, אבל אתה שוכב בשטח, אתה גם בסכנה גדולה מאוד של התגלות, בסופו של דבר יש גבעות, אבל יש עוד גבעות, יותר גבעות, ומישהו קולט מה קורה בשטח, הלך כל גורם ההפתעה, ואחרי כל הדברים האלה, הערבים ממשיכים בלחימה, הכוחות שלנו ממשיכים לרכך, יורים לכיוון עין רזל, ולכיוון איגזים, ועוד פעם, כל הסיפור הזה נמשך עוד יום שלם של לחימה. מה קרה בסופו של דבר? בסופו של דבר, צריך להגיד את האמת, כל הסיפור הזה שנקרא מבצע שוטר, בסוף נגמר כמעט בלי נפגעים. כלומר, לפחות לא הקרב עצמו. בקרב עצמו, יש לנו פה, אמרנו, הכפר איגזים נמצא פה מסביבנו. אנחנו בבית הספר, אגב, הצומת של הכפר, מרכז הכפר, נמצא קצת מתחתנו, ליד המקולת של היום. כל כך תראו אותה. בסדר? הכוחות מגיעים מצד אחד, מגדוד 33, היה גם כוח קטן של גולני שהצטרף ללחימה, של קרמלי, סליחה, שהיה בלחימה כאן. מהצד השני, מעבר לגדוד 33, אמרנו, טוביה גם מספר, שעלו חבר'ה מפלוגה, סליחה, מגדוד 35. מגדוד 35, פלוגה ד' מגדוד 35, מה שנקרא פלוגה דתית. מכירים את הסיפור של הפלוגה הדתית? מי שמכיר אותה מפז, מקריית גת, מכירים את הסיפור? של עיראק סווידן, שם בחנוכה, סוף 48. זה אותם חבר'ה, חבר'ה ברובם הגדול ניצולי שואה. שבועות ספורים בארץ, לא מכירים שום דבר. אבל מיד הגיעו לארץ, התחילו, נכנסו לעניינים. זה לפני שקרה להם מה שקרה ביוצא. להרבה לפני, אנחנו מדברים על יולי, להם זה קרה בדצמבר. 5 חודשים לפני סיפור רק סעודן, מקפיצים אותם בלילה, לא נכנס כאן את הסיפור שלהם, נספר אחר כך שנגיע לאנדרטה, והם אמורים לסייע לכוח של הכוח המרכזי של פלוגה א' בפיקודו של טוביה, הם אמורים להגיע מכיוון מערב, הם עולים מכיוון מערב, במקביל אליהם יש כוח של חטיבה 7 שנמצא על הכביש, סמוך לכביש, שכל הזמן יורה פגזים לכיוון איגזים. הרעיון היה שבזמן ההסתערות, לפני ההסתערות על איגזים, עוד פעם, הפגזה ארטילרית רצינית על הכפר, לגרום לחמושים להסתגר או להתחיל לברוח, ואחרי כמה דקות הסתערות במקביל גם מצד דרום, גם מצד מערב, של פלוגה א' וגדוד 35 פלוגה ד', יחד עם אמרנו עוד כמה חבר'ה של כרמלי, ולכבוש את הכפר. וככה באמת קורה. כאשר מסתערים על הכפר, כובשים אותו די בקלות, מסתבר שרוב רובם של החמושים כבר ברחו. אגב, זה נורא מעניין. הצליחו לברוח פה מאות חמושים, דרך בדיקת מהר"ל, עוד פעם, אלכסנדרוני אומרים 800, אפרת בן זאב מדברת על מספרים יותר נמוכים,
אנחנו לא יודעים בדיוק כמה היו כאן, אופם, יש גרסה, יש כאלה שאומרים ככה, כאלה שאומרים ככה, אבל כך או אחרת, מאות חמושים פלוס לא מעט, גם אולי אפילו להגיד מאות רבות של תושבים, הצליחו לברוח מכאן בלי שעלו עליהם. כלומר, ממש, בלי שעלו עליהם, הם ברחו מכיוון צפון, לא חשבו שהם ברחו מכיוון צפון, הם ברחו מכיוון ביקת מערל, עלו לכיוון ד' אל קרמל, ירדו מהצד השני, סיפור בפני עצמו, ואגב, חלקם בכלל נשארו פה. לא נשארו בכפר, נשארו בנקודה, אחר כך צביקה יספר לכם, נשארו פה באיזושהי נקודה לא רחוק מאיתנו, חלקם ממש נשארו לגור שם כמעט 20 שנה, הקימו שם איזה מין כפר קטן משלהם, ולא להאמין, ראו לנגד עיניהם איך בתיהם פה באיגזים הופכים אחרי כמה חודשים למושב עברי חדש, קרם מערל, שיעלה בדיוק ממש על אדמות איגזים, והם ימשיכו להיות כאן במקביל לכוח שלנו, במקביל להתיישבות שלנו פה, שיתפו פעולה, עבדו פה בבתים, לא נעים להגיד, בתים שהיו שלהם, חלקם עבדו פה כבר עכשיו כעובדים, עובדי דחק, היו כל מיני תחרויות סוסים שהיו עושים מולם, ממש הייתה איזה מין אווירה של כפר שכן ידידותי סמוך, אבל בעצם הכפר הזה, המאולתר הזה, היה הכפר איגזים שעבר, שתושביו הפליטים עברו כמה מאות מטרים מאיתנו, אולי שניים, קילומטר וחצי שניים, בזמן שכאן יוקם קרם הערה. מבצע שוטר. מה? אין חוט. בדיוק אותו. נכון? הכפר הזה קיים. לא, לא, לא. הכפר, צביקה יספר לכם. החבר'ה הפליטים האלה שנשארו כאן עד 67, אחרי 67 עזבו, כיוון שהתחילו להגיע לכאן המון המון פליטים מיהודה ושומרון, התחיל לעבוד פה וכבר נוצר פה איזושהי תחושה שלא רצו שיוותר פה איזשהו מקור כוח גדול מדי של ערבים. והכפר הזה למעשה פונה תוך כדי מלחמת ששת הימים. ככל שאני הבנתי, ככל שאני יודע מה קרה פה ב-1967. בכל מקרה, ב-1949, לאחר שאיגזים נופלת, וכמובן שברגע שאיגזים נופלת, מבצע שוטר מוצלח, מוכתר בהצלחה. הכביש עוד באותו יום, ב-25 ליולי, נפתח. אמרנו, עיכוב של יום אחד בגלל הטעות של הניווט. למחרת, המבצע לפנות בוקר, ועוד באותו יום הכביש נפתח ומבצע שוטר מסתיים בהצלחה, הדרך לחיפה פתוחה. כמה חודשים לאחר מכן יגיעו לקרם, יגיעו לאיגזים, יהודים שעולים מצ'כוסלובקיה, ניצולי שואה, נקרא לזה מהצד הקשה. צביקה יספר לכם, אנשים שבאמת עברו את הנורא מכל, רובם הגדול הגיעו כמובן עם משפחות חלקיות מאוד, והקימו כאן את מושב קרם מערל, בתנאים לא פשוטים, בקרקעות לא פשוטות. בסופו של דבר, לא היה להם הרבה מקורות מים, לא היה להם את היכולות שהיו לחקלאים הערבים, גם לא כל כך הכירו את העבודה החקלאית. ייקח זמן עד שהם התמקמו פה בשטח, כביש לא היה להם לכביש הראשי, חיבור לכביש הראשי. אבל את קורותיו של הכפר, של מושב קרם מערל בשנים הראשונות, אנחנו נשמע אחר כך מצביקה. מה נשאר לנו? נשאר לנו עכשיו, אנחנו ניגש עכשיו, אל הפצמר שלנו שעורך. עוד לא, עוד לא, עוד לא, עוד לא. זה אנחנו נשאיר שנגיע לאנדרטה של עין איילה, ושם נספר בכל זאת על 9 הרוגים שיש לנו במבצע שוטר כאן באיגזים. אבל הוא לא חלק מתהליך הלחימה, 9 הרוגים האלה, כמו שאתה כבר רמזת, זה תוצאה של תקלה, ולזה אנחנו נספר, ונשמע גם את טוביה מספר, כשנגיע לאנדרטה בעין איילה. אנחנו עכשיו, עוד לא ראינו הכל, אנחנו רוצים ללכת אחר כך ולראות גם את עתירה של מחמוד אל-מאדי, שם הוחזקו השבועים, גם את החן הגדול והמסגד של הכפר, ואת כל זה אנחנו נעשה אחרי שנגיע עכשיו לבקר אצל צביקה בשדות ישראל, בסדר? אני מניח ששם גם נוכל לאכול צהריים. זה הבית הספר, זה הבית הספר, והפך להיות היום בית כנסת, ויש פה איזה מועדון חברים של ה... איך מגיעים אל צביקה? מה היה במלחמה? בית הספר, בית הספר של הכפר, אמרנו. מה הוא? אוקיי, אנחנו נרד לשדות ישראל. מה זה שדות ישראל? הוא יצביק את...